שמי אליזה דוידוביץ', אני גרה בארצות הברית. העברית שלי לא כל כך טובה, וזה השיעור הראשון שאני נותנת בעברית, אז סבלנות בבקשה. אנחנו יודעים שיש חברים שהם טובים רק כשהם צריכים או רוצים מאיתנו משהו. חברים אלו מנצלים אותנו, משתמשים בנו, ולא רואים אותנו כבני אדם. כשאנחנו צריכים עזרה, הם נעלמים, והחברות שלנו איתם מסתיימת. אלה אנשים חושבים שהם חכמים, אבל התורה רואה אותם כמו פרעה. בפרשת השבוע שמות כתוב שיוסף מת, ושם כתוב ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. זה אותו יוסף, האיש היחיד במצרים שיכל לפרש את החלומות של פרעה. אותו יוסף שהיה בעמד שני במצרים, אחרי פרעה. יוסף שהציל את מצרים מרעב. יוסף שכולם הכירו וכיבדו במצרים. ואותו יוסף עם כתונת הפסים שאנחנו זוכרים עד היום. אז איך זה יכול להיות שפרעה לא הכיר אותו? איך פרעה שכח את הטוב שעשה יוסף והביד את בני ישראל והרג את ילדיהם בכוריהם? חכמינו מספרים שפרעה החדש היה אותו פרעה, רק עם מחשבות ורגשות שונים וחדשים. כשעברו הזמנים הקשים והוא לא היה צריך יותר את חוכמת היהודים, הם הפכו לנטל ולאיום על פרעה. זה היה קל לשכוח את אותו עברי שהציל את מצרים. ועוד גרוע מזה, הכל התהפך והמצרים פגעו ביהודים. התורה מלמדת אותנו שהכרת הטוב זה דבר מאוד חשוב. גם אחרי כל הרע שהמצרים עשו לבני ישראל כשהיו עבדים, התורה מלמדת אותנו לא לשנוא אותם כי חיינו בארצם. לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. לכן, הלקח צריך להיות ברור. אם התורה אומרת לנו שאסור לשנוא את האנשים שגרמו לנו כאב ולסבל, אז אנחנו צריכים לדעת, להעריך את החברים והמשפחה שהיו טובים עלינו ועזרו לנו בחיים. לא נוכל לשכוח את טובתם כשזה נוח לנו. בדעת שלנו אנחנו מלמדים להתפלל לא רק לפני שאנו אוכלים ושותים, אלא גם אחרי. בגלל טבע אדם להודות כשהוא רעב. אך להודות כשאנחנו צבעים, זה להיות יהודי, זה להיות מנש, זה להיות עם ישראל, אור לכל הגויים. שבת שלום.